רבותיי, אני שואל אתכם, האם יש מישהו בעולם שמנסה לגרות לנו את העיניים יותר מהקדוש ברוך הוא? עצים, פרחים, חול, ים, דגים, אלמוגים, נשרים, תנשמות, דבורים, זבובים, יתושים. לפעמים הוא אפילו נותן להם לעקוץ אותך שתזכור שיש מישהו ששלח אותו לתת לך אחד. וואלה, תתעורר, כלום. עצור, בואלה, אני פה. מי ברא אלה? תרים את העיניים. תנסה לשדר אמונה. אין עם מי לדבר. אין עם מי לדבר. אנחנו חייבים, רבותיי, הרמב״ם שואל איך אדם יכול לאהוב את השם. ואהבת, איך אפשר לצוות על אהבה? שואל הרמב״ם, תגיד לי. תשמע, אני אומר לך, אני בא אליך, תשמע, אתה חייב לאהוב אותי. אם לא תאהב אותי, חבל לך על הזמן. מה אתה מצווה אותי לאהוב אותו? איך אני יכול לאהוב מישהו שהוא מצווה עליי לאהוב אותו? אהבה זה לא משהו שאפשר לתת בו ציווי. אתם יודעים מה הרמב״ם אומר? הציווי הזה הוא לא ככה. לא תאהב אותי. נא! אומר הרמב״ם, וכיצד יגיע האדם לאהבה הזו? מה מתכוון הקדוש ברוך הוא שאומר לך ואהבת? שיהיה מתבונן בברואיו הגדולים. תסתכל על הבריאה. בן אדם, תעצור, תסתכל על הבריאה, תעצור, תסתכל על היופי, תסתכל על הדיוק, תסתכל על הדיוק. העולם הזה מדויק, עד להפליא, הגוף שלנו מדויק, כל האיברים שלנו מדויקים, המוח שלנו הוא חוכמה ופלא, הוא מפעיל כל כך הרבה מערכות ברגע אחד, בלי הפסקה, כשאתה יושן ושאתה ער, אוי ואבוי אם יש תקלה אחת ולו קטנה ביותר. אוי ואבוי חליל, התקלה ולו הקטנה ביותר. זה כבר אירוע מוחי ובר מינן, ופתאום חלק עובד וחלק לא עובד. ירחם השם. ואנחנו מתפללים שמישהו חולה. אבותיי צריכים להתפלל שמישהו בריא. כשמישהו בריא צריך להתפלל, להגיד וואו! שמישהו חולה זה בכלל לא פלא. כאילו זה, שמה, זה מיליון מערכות שאחד בתוך השני. אתם יודעים כמה חיישני טעם יש לנו בפה? רק חיישנים של טעם, כמה חיישני ריח, כמה חיישני צבע. 100 מיליון חיישני צבע בעין שלך. אתה קולט על מה מדובר, זה לא מטורף? רבותיי, איזה עיניים יש לנץ?